אוקיי, יס. קודם כל, להגיד שאני נורא שמחה שזה קורה. תודה. כבר לא זוכרת של מי היה הרעיון, זה היה מין co-creation כזה, בהתחלה הצעתי, אז זה היה לא, אז אמרת אולי כן, יאללה בוא נעשה את זה, לטובתנו ולטובת הבריאה כולה. והתחלת להגיד לי קודם משהו כזה, משפט שישר כזה העמיד אותי, כל השאר מין נשכח לי לרגע, שהחיים כל כך חזקים. לא, אני אמרתי שמה שהתברר לי זה שהרצון לחיות הוא בא מהחיים. כאילו אני, כשחליתי, כשנודע לי שסרטן, קרו הרבה דברים, אבל בין היתר, תוך כמה ימים, על הרצון לחיות כל כך חזק, שהפתיע אותי, מאיפה זה בא. וחודשים חייתי, ואני עדיין חי, הרצון לא הידרדר, לא נחלש במילימטר. לקח לי זמן ממש להבין, לחוות, היה מין תובנה כזאת שהחיים רוצים לחיות, זה נון-סלף לגמרי. כמו שהפחד הוא נון-סלף, החיים פוחדים להיפסק, או הגוף פוחד, המנגנונים של הגוף, זה בא משם, אז גם הרצון לחיות זה בא משם. זה כאילו משהו שפשוט קורה. אני פשוט נוכח ונדהם בזה. לוקח אותנו איתו כזה, וואו. מה זה עושה לך, ההבנה העמוקה הזאת? זה משחרר. כי כשאתה במקום שאתה פשוט נוכח בזה, זה המקום הכי חופשי. זה נורא. זה הכי משחרר בפחד. פחד, כשאתה מבין שהפחד הוא פשוט פחד. אתה יכול להתייחס אליו כמו אל חבר, כמו אל מדריך, כמו אל איזשהו אות קריאה, אבל כשזה לא אישי, זה כל כך הרבה יותר קל, כל כך הרבה יותר פשוט. It's not about me, thank you very much. כן, אז הפחד לחיות והרצון לחיות זה שני צדדים של האורגניזם. האורגניזם מייצר את זה ואת זה, החיים מייצרים את זה וזה. מדהים. תגיד לי משהו רגע על רצון. מה זה בשבילך רצון? למה אתה קורא רצון? יש כל מיני סוגים של רצון. אף פעם לא חשבתי, זו שאלה שאני פעם ראשונה. יש את הרצון העצום הזה, שהוא פשוט כוח. זה כוח בריאה, כוח. ויש רצון שהוא מעורב בסלף, ויש רצון שהוא לא מעורב בסלף. והשאלה עד כמה רצון זה דבר נפלא. כן. ודאי. השאלה היא עד כמה אתה קשוב לו ומתוך מאיפה זה בא. מבחינתי, מאיפה זה בא. ואני משתדל שזה יבוא מהמקומות הטובים, המועילים. אבל אם זה לא שלך, כן. אז ההשתדלות היא חלק מהרצון? תראי, אני לא בטוח שאני מבין את השאלה שלך. יש רצון שהוא, החיים רוצים משהו, כן. not self במיטבו. כן. וההשתדלות מה? היא כן self? כן, זה יכול להיות סלף. אני יכול לראות שם הסלף. יש מקומות שאני רואה שהסלף מאוד מעורב. בוודאי. אני מנסה זה בסדר שיש סלף. זה ממש בסדר. רק צריך לא להאחז בו, או לדעת שזה כרגע סלף, ולדעת האם יש עוד מקומות שמשם זה נובע שהוא לא רק סלף. כדאי שיהיה עוד מקומות. כן. למשל, תלך דוגמה הכי פשוטה, השיחה הזאת. כן. שלא הכנו כלום. כן, לא, אבל כאילו, למה אני עושה את השיחה הזאת? כן. למה אנחנו עושים את השיחה הזאת? אז לי נורא ברור שהכוונה העמוקה שאני יכול לזהות זה לחלוק אחרים בתובנות ובמסע הכל כך קשה והכל כך
על האיסטור שאני עובר, וגם יפה וגם משחרר, הכל ביחד. ויש את המקום של הסלף, של מה יחשבו עליי, מה יגידו עליי, ככה וככה. ואני תמיד משתדל לעשות את זה, להיזכר מה באמת חשוב לי, ומה שבאמת חשוב לי, באיזשהו מקום זה חלק מהתפילה שלי, או ההתכוונות שלי להמשיך לחיות. זה שאחרים יוכלו ליהנות ולהתערם מדברים שאני לומד בדרך. כן. ובאיזשהו מקום, זה המקום של השיחה הזאת. כאילו, יש איזה מקום אומר, לא, חכה, אל תרוץ להתראיין, קודם כל תבריא. ואני אומר, לא יודע אם אני אבריא, אני מאוד מקווה להבריא. מאמין שאני לגמרי יכול להבריא, אבל זה לא בידיים שלי. והרצון הזה לחלוק את הדבר הזה, כי אני יודע שיש משהו אוניברסלי במפגש הזה עם המחלה ועם המוות ועם הכאבים והפחדים. זה המסע של כולנו. נכון. ובאיזשהו מקום זה מתנה שאני יכול לחלוק את זה. אז הרצונות מתערבבים וחשוב לי לזקק את זה. כן. אני ממש יכולה לראות עולה לי תמונה כזאת שאתה נמצא בעומק של הדברים, בעומק של הסוד, של החיים, של המוות, ואתה משמה כמו מוצא יהלומים ואומר, וואו, תראו מה קורה כאן, תראו מה יש כאן, תראו מה יש כאן. לא, זה גם לפעמים ברגעים של תובנות כאלה, של תובנות, ואת היית לידי כשזו תובנה נורא חזקה נולדה. זה לא תמיד ככה. יש הרבה מקומות שחורים, קשים. אתה לא מרגיש שאתה... חוצב יהלומים. ממש לא. בדיעבד, כשאתה רואה... לא, חס וחלילה, אני אף פעם לא... זה אף פעם לא המחשבה שלי. כאילו, לא, זה אף פעם לא. אז מה זה הקשה הזה שאתה מדבר עליו? זה קשה? לא, זה קשה. זה כאבים ופחדים. כאבים ופחדים. אני חושב שבתוך שתי הקטגוריות האלה, זה כמובן מאוד עשיר, כאילו, לאבד תקווה, זה מקום מאוד מפחיד. המקום שאתה מרגיש יש מקומות שאתה מרגיש שכל מה שאתה מאמין בו ומתכוון אליו, פתאום בא לך איזושהי מחשבה שזה כל אשליה שאתה משלה את עצמך. לא, זה לא לשם הולך. מקומות מאוד קשים להיות מצד אחד. אבל אני אומר, אפרופו המילה הזאת שהשתמשת בה, אני אף פעם לא מרגיש שמשהו לא בסדר. כן. אני אף פעם לא מרגיש שהמחלה לא בסדר, שאני לא בסדר, שמישהו לא בסדר. אני מתייחס, זה נורא עוזר לי. מאז שחליתי, עוד לפני שידעתי שזה סרטן, אני מתייחס למחלה הזאת כמשהו שבא להעיר אותי. ממש, יש לי ממש הרגשה שזה חלק אינטגרלי ממה שהחיים האלה, המסע הזה שלי מביא. ואני מתייחס למחלה כמורה. ממש זה הגורו שלי. ממש להתייחס, ללמוד כמה שאני יכול מכל כאב ומכל פחד. אז שיט וחרא זה לא בלקסיקון שלי. אפילו כשכואב. וזה ממש עוזר לי. אין bad guys בסיפור הזה. אין bad guys. שיט וחרא זה לא bad guys אגב. זה מה שהופך לקומפוסט. אוקיי. בשבילי זה לא קיים. כן. בסדר גמור. וואו. אתה אומר מורה, ואתה אומר מההתחלה, עוד לפני שידעת שזה סרטן. זו שאלה הכי עצומה, אבל בוא נתחיל לפרוט אותה קצת. מה למדת? וואו. בוא נתחיל מההתחלה. מה למדתי? או מה שעולה. מה שעולה לך, פשוט.
אוי, זו שאלה רחבה מדי. תצמצמי אותה בבקשה. מה למדת היום? אתמול, שלשום, מה התובנה? התובנה האחרונה שלך. התובנה האחרונה שלי, היה לי סשן מאוד חזק לפני ממש, קצת פחות משבוע, עם מישהי שנקלעה בדרכי, כמו המון מתנות שאני מקבל, ובאתי כאוב לגמרי. המון המון כאבים. הייתה לי איזושהי ציפייה, או קשור אל האדם המסוים הזה, שהיא עובדת עם אנרגיות, בין היתר. ובפעמים המקומות, כשפגשתי אותה, היא תוך דקות של עבודה אנרגטית העלימה את הכאב. וואו. ממש, יש לה יכולות. אבל הפעם היא הציעה להדריך אותי להסתכל בתוך הכאב. עכשיו, זה הכאב הכי מפחיד, זה הגרורה בעמוד השדרה, שבגללה אני כל כך משותק הליכתית. היא לא מסוכנת יותר מהגרורות האחרות. אני פשוט יושבת במקום משתק, מכאיב ומשתק, כל לשבת, ללכת, לעמוד, כל זה עליה. הוא קרנה לפני חודש, וזה מאוד עזר, אבל זה הפסיק לעזור, וזה כזה מסע כזה של קצת ימים כן וימים פחות. באתי לה בשיא הכאבים, והציעה בוא תסתכל לתוך הכאב הזה. ולא עשיתי את זה, מה עושה מורה למדיטציה, מתרגל למדיטציה, הוא כל הזמן מסתכל בכאב. אני מתרגל ככה, ואני מלמד ככה, וזה מה שעשיתי מרגע שחליתי. בכאב הזה של הגרורה בגב, לא הסתכלתי. עד לפני שבוע. ואתה יודע, מפחיד מדי, זה גם כאב שהוא מוקרן לכל הגב התחתון, וכאילו, אמרה לי, בוא תהיה עם הכאב הזה, ועשיתי את התהליך של להיכנס ולהיות עם הכאב. לקצר את הסיפור, זה התחיל להיראות באיזשהו שלב כמו מכונת ירייה. שכל עם הקצב של הפלסים של הדופק, יורה אש, והאש הזאת זרם, כואב, והזרם הזה מתפשט בכל הגב. ככה זה הרגיש, ירייה מתפשטת, ירייה מתפשטת. אף פעם לא ראיתי את הכאב הזה מכל כך קרוב, ואז להתקשר, עוד יותר, אני עוד יותר. וברגע מסוים פתאום ראיתי שם את יונתן הקטן, הילד הקטן, שוכב שם, מקובץ ובוכה ואומלל, ופשוט התנפלתי עליו וחיבקתי אותו ואהבתי אותו. זה היה מפגש כל כך מרגש, בלב הכאב, זה מה שהופיע לי. ואחרי איזה 10 דקות של בכי, זה היה כל כך קשה לראות שם את הכאב הזה זה כל העולם שם, יונתן הקטן זה כל העולם, כואב ובוכה. ואחרי 10 דקות האלה, כאב עבר לגמרי. היה שקט ושלום, זה פשוט היה מדהים. והתחלתי באותו יום איזשהו תהליך שסיפרתי לך היום, שקמתי ואני מרגיש יותר טוב כזה, ויש איזה גל חדש כזה, והתחיל אז. זה תהליך של משהו שקורה. אז זאת דוגמה שהיא באה אליי בכל מיני צורות שונות. איזה הבדל זה עושה כשאתה יכול לקחת כאב ולהגיע איתו לאינטימיות. זה הציל אותי. אני לא יודע איך הייתי שורד את המחלה הזאת. לא יודע איך אנשים מתמודדים. בלי הדרמה, בלי התרגול. יש בטח עוד דברים נהדרים אחרים בחיים, אבל בשבילי
זה מה שאני ניסה על הפירות של התרגול. וואו, זה מדהים. כן. מה זה בשבילך? איך זה נושא אותך? ביום-יומי הכי... אני לא יודע אם זה קשור למחלה, אני חושב שזה קשור לדרמה. הדרמה מלמד אותי שסבל זה יצירה של המיינד. עד כדי כך. המיינד משתתף במה שקורה ויוצר ממה שקורה סבל או אי סבל. אז אני מנסה להיות מאוד קשוב למה נוצר בתודעה, והאם זה תומך בסבל או לא תומך בסבל. אז למשל, מה שאמרתי לך, שאני לרגע אחד לא מרגיש שיש אשמים בזה. אין אשמים. אני לא מטיל אשמה. אני לא אשם. הרופאים לא אשמים. אלוהים לא אשם. זה פשוט קורה. תנאים ונסיבות. אני מנסה להבין את התנאים והנסיבות שבגללם זה נוצר. זה מאוד מעניין אותי. אבל אז אין אשמה, ואין רחמים, ואין קורבנות, ואין תחושה שזה צריך להיות אחרת. זה מה שיש, ומה אני עושה עם זה? זה נורא משחרר. אני אף פעם לא מרגיש לא יודע, אני תמיד עם מה שקורה. זה כואב לי, זה מפחיד אותי, מאוד כואב לי. אני לא מרגיש שאני סובל. אני מרגיש שאני עובר מסע מאוד מאוד קשה ומאתגר וארוך. אומרים לי, כמה סבל. אני אומר, אני לא מרגיש שאני סובל, אני מרגיש כואב לי. וואו. בשבילי, זה ענק. זה הבדל נורא גדול. אז זו דוגמה. כן. דוגמה אחת. מדהים. כן. ומה עם הפחד שהזכרת קודם? זה נורא מעניין, כי אני חושב שאני עובר איזשהו, בזמן האחרון איזשהו שינוי באופן שבו אני חווה את הפחד. אבל בוא נגיד שבהתחלה, עוד די מהר, גיליתי שיש שני דרכים, גיליתי, זה היה ממש גילוי, יש שני דרכים לעבוד עם הפחד. וזה תלוי, זה היה תלוי באופן שבו הפחד הופיע. אם הוא, כאשר הפחד הופיע כתחושה גופנית, כתחושות גופניות, זה היה בעיקר בגל הראשון שחליתי בה. עכשיו אני מרגיש שאני בגל השני, אני מרגיש שאני מחלים מהגל השני, אבל בגל הראשון, לפני שנה, כשחליתי, היו הרבה כאבים פיזיים, גם עכשיו יש אפילו הרבה יותר, אבל אז כשהייתי שוכב במיטה והיה מופיע פחד, הוא היה מופיע הרבה פעמים כתחושה גופנית. בשבילי זה הופיע בעיקר ולא רק כאיזה גוש כאן, גוש של פחד כזה. משהו שחונק, משהו שחוסם, משהו ש... גוש כזה, איזה סוג של כזה, כן, כן. ומה שהתרגול הביא אותי לעשות, זה להתחיל להקשיב לפחד הזה, ולהתיידד איתו, ולדבר איתו. זה משהו שלא עשיתי אף פעם. אף פעם לא דיברתי עם הפחדים שלי, אבל עכשיו שחליתי, זה נראה לי הדבר הכי נכון. קודם כל הייתי אומר לו, טוב שבאת. עכשיו אני נזכר למה אני אומר טוב שבאת, כי אחת התובנות שהיו לי, הראשונות שהיו לי כשחליתי, זה שהדחקתי מילדות, הדחקתי פחדים, היה אסור לי לפחד. זה היה סכנת מוות. הדחקתי מגיל כמה חודשים, שיחקתי אותה שאני חזק וכל טוב, רק כדי שלא ינטשו אותי, חשב על חרדת נטישה. זו הייתה תובנה נורא משחררת, אבל מאותו רגע, כשפחדתי,
זה פתאום הופיע כמשהו גופני. היה מותר להרגיש את הפחד כמשהו גופני. ונורא שמחתי, כי הנה, אני כבר לא מדחיק יותר. זה נורא מצחיק להגיד שאתה שמח כשאתה פוחד, אבל היה בזה משהו שפחדתי, הופיע פחד, זה פחד מוות, אני לא מדבר איתך על פחד. אנחנו מדברים, זה פחד שהטיפול לא יצליח, שהמחלה תתפשט עוד יותר, פחד מוות. ושמחתי שהוא בא, ואמרתי לו, בוא, נהיה עם זה ביחד. אתה מפחד, וגם אני מפחד. בוא נפחד ביחד. וממש ראיתי בו את יונתן הקטן מפחד. אמרתי לו, אני מבטיח לך שכל פעם שאתה מפחד, אני אהיה פה, ואתה מוזמן לבוא. ואני אהיה איתך ביחד. אני לא אנטוש אותך יותר, אני לא אתעלם ממך יותר, אני לא אעמיד פנים שאני לא מפחד. 64 שנים מספיק. עשיתי את זה. אז היה לי איזושהי ידיעה ברורה שזה הדבר הנכון לעשות, לחבק את הפחד הזה ולהיות איתו ולדבר אליו ממש כמו אל תינוק ולהגיד לו ולי, להזכיר לו ולי שאני עושה הכל כדי להחלים. ברמה של טיפול קונבנציונלי, אלטרנטיבי, טיפול רגשי, טיפול מדיטציות, כל מה שאני עושה. אמרתי לו, אני עושה הכל כדי שבקרוב אתה ואני נגלה שלא צריך לפחד. אבל עד אז אנחנו ביחד. וזה כל פעם לילה נעלם. לא היה פעם אחת שהכאב לא נעלם אחרי כזה חיבוק ואהבה. וואו. אז זה עשיתי כשהכאב היה גופני. כן. כשהוא הופיע תחושה גופנית נורא ברורה. וידעת לקרוא לו פחד, ועלה יונתן הקטן שם. אז יונתן הקטן עלה יותר מאוחר, כשהקשבתי לו. לא תמיד, בהתחלה זה עלה גוש. כשהקשבתי לו, ראיתי את יונתן הקטן מפחד. ראיתי, דמיינתי, זה משולב, כן. בפעמים אחרות, הפחד מופיע פשוט כמחשבה. פשוט אתה הולך ברחוב. סצנה. לא, פתאום עולה לך מחשבה, כל מה שאתה עושה לא יעזור. מחשבה שמתרחשת, יש שם התרחשות. זה בהבזק של שנייה, משהו קורה, משהו זה, ופתאום רוב הזמן, שמחתי, אני אופטימי, אני בתחושה של אני יכול לצאת מזה. רוב ההוויה שלי היא זה קשה, זה מפחיד, אבל אני אצא מזה. וזה סטטיסטיקה תומכת. אפשר בהחלט להחלים מהמחלה לא פשוטה שאני חולה. בהחלט זה לא מהדברים הנורא נורא מסוכנים והאלימים שיש. אבל מופיע פחד, והפחד, אני הולך למות. וכשזה לא מופיע כתחושה גופנית, אלא פשוט כמחשבה, אז אני מזכיר לעצמי שזה בסדר למות. אני מזכיר לעצמי, הפוך לגמרי. אני מזכיר לעצמי שהגוף הזה, כך או אחרת הוא ימות, שקיבלתי אותו בהשאלה וזכיתי לגוף נהדר. עד עכשיו הוא על האיסטור, כמה הוא תמך בי. בלי שאני יודע מי זה הבי הזה, אבל הגוף הזה הוא חתיכת מתנה. כן. אבל אני יודע שזה זמני. אני יודע שכך או אחרת, 20-30 שנה, כבר לא יהיה. זה בסדר גמור. כן. ואני מזכיר לעצמי שיש בי מקום, וזה התרגול של 25 שנה של התיידדות עם המוות. יש בי מקום שמוכן למות. שמוכן להזדכות על ואז אני נרגע לתוך המקום הזה. אני נרגע לתוך הידיעה שאני אמות ושזה בסדר. וזה עובד באותה מידה. כשאני נרגע לתוך זה, זה תמיד נורא מפחיד. זה אף פעם לא
זה בסדר, אני יודע, אני יכול למות. ותמיד, וואו, כמה זה מפחיד, בוא נהיה עם זה ובוא נהיה עם זה, אבל אני מכיר את המקום האחר. בשפה הדרמית, אני משחרר את ההזדהות מהגוף. בתרגול הראשון שלי, אני עדיין הגוף. כן. ובתור הגוף, יונתן הגוף, מחבק את הכאב, מתיידד עם הכאב, והכאב מתמוסס באהבה הזאת. כן. ותשימי לב, בשפה הדרמית, האהבה זה ההפך לפחד. יש שני הפכים. דיברנו על הפחד והגילוי המופלא, לדעתי זה נובל ישר, שגילית, הצלחת לעבוד גם עם הפחד וגם עם הכאב, באותה דרך. כן. הלכת ופגשת. כן. ולא רק פגשת, גם אהבת. כן. ושהית. כן. אז תגיד עוד קצת על זה, כי סיפרת לי קודם על שני אירועים מופלאים של גם כאב נורא חזק שנגמר, וגם כן. פחד נורא חזק שנגמר. כן, אני חושב שאם אני מסתכל על הגישה שלי, שבאה מהדרמה, לא המצאתי שום דבר, זה לאהוב את כל מה שאני פוגש, להתיידד עם כל מה שאני פוגש. כאילו זה הגישה של, כי כל פעם, כי ההפך זה אחזות. כשאני דוחה משהו, כשאני מתנגד למשהו, אז אני נאחז בו. ופשוט האופן שבו זה, ולכן לכן אני אומר שההרגשה שלי זה שאני ניסה על הפירות של התרגול. זה כאילו, אני לא זוכר שעצרתי לרגע ואמרתי, אני אוהב את הכאב. אני לא זוכר רגע שעצרתי ואמרתי, אני אוהב את הפחד. זה פשוט, ככה זה. וכיוון שהכאבים כל כך גדולים והפחדים כל כך גדולים, אז גם התרגול מאוד מועצם וגם הפירות מאוד, מאוד חזקים. אז באיזשהו מקום, כל מה שאני פוגש, אני מחבק אותו ואוהב אותו. אפילו, הנה, כימו. אני מקבל טיפול כימותרפי. לפני שחליתי, כימו היה זוועת עולם. אמא שלי חלתה לפני הרבה שנים, ואני זוכר כמה הטיפול כימו היה, כמה זה פירק אותה, וזכור לי בתור זוועה כימו, וכל השנים שהייתי בהוספיס, אז רוב הזמן לא חשבתי שאני אחלה בעצמי, אבל כשחשבתי אמרתי, אני לא אלך לכל הדברים האלה, לא הקרנות ולא כימו, אני אעשה את מה שאפשר, ואם לא, אני אמות, אבל לא חשבתי שאני אעשה את זה. עכשיו שחליתי, ואני חושב שהפקטור החדש, זה מה שדיברנו קודם, זה החיים. הרצון לחיות. הרצון לחיות הוא כל כך גדול. ברור שאני מחווה כל מה שנותנים לי. כאילו, אין, כימו, תביא. עכשיו, הרופא אמר הטיפול העיקרי יהיה בשלב הראשון, בגל הראשון, הטיפול העיקרי יהיה הורמונלי, וזה מה שהיה. הוא חשב שאפשר לתמוך בזה בכימו. כלומר, לא בטוח, יש רופאים שיגידו שלא צריך כימו, ואני חושב שזה יכול לתמוך. אמרתי לו, אתה חושב שזה צריך לתמוך? אני לוקח. ולא רק לקחתי, וגם עכשיו כימו זה הטיפול העיקרי, כימו אחר, אבל גם כימו. כל פעם שבא הכימו, שאני הולך ושוכב ומזריקים את הכימו, אני בוכה מהתרגשות. אני אומר, עכשיו האור הלבן והמרפא הזה נכנס לגוף שלי, ומרפא את כל מה שצריך לרפא, ושומר על הגוף. הוא עושה שני דברים. כאילו, אני מכיר תודה לזה שהוא שומר על הגוף ולא פוגע בגוף, על התאים הבריאים הוא שומר,
ואני מכיר תודה על זה שהוא מפנה ומרוקן את כל מה שצריך לרוקן. זה לא שנאה, זה פשוט עבודה של ניקוי, ואני ממש מתרגש שעכשיו זה קורה. כי זה, אתה כל הזמן רוצה להתרפא, אבל עכשיו הכוח הזה של התרופה, זה תרופה, חימו. זה היום ונורא, זו תרופה שיש לה לפעמים תופעות לוואי מאוד קשות, אבל אני מתייחס לזה כמו אל תרופה, כמו אל... ואני כל כך, אני ממש, ששת הפעמים הראשונות בגל הראשון, כל פעם בכיתי מהתרגשות כשזריקו לי את זה. עכשיו כבר אני התרגלתי לזה, אני פשוט נורא שמח, אבל אני מתרגל, מזכיר לעצמי שעכשיו זה קורה. אז הגישה הזאת של לאהוב את הכימו, היא הופיעה. אני לא חשבתי ההפך, חשבתי, אני לא אקבל כימו. עכשיו, איזה יופי שאני מקבל כימו. תגיד רגע קצת יותר על המקום החדש הזה בשבילך. אני מכירה אותך הרבה שנים, חברים הרבה שנים, מלמדים ביחד הרבה שנים. המקום החדש שנולד בך של לבכות. מתנה גדולה. זאת מתנה גדולה שהופיעה עם אני אגיד ככה, לא אכנס יותר מדי לפרטים, והיה לי ברור כשחליתי, לא. כשנודע לי שזה סרטן, אז היה לי ברור שאני צריך ליווי. אני צריך שמישהו יעזור לי היה לי ברור שהמחלה לא באה סתם, שהיא באה להעיר אותי, באה לגלות לי דברים שאני לא יודע ולשחרר אותי בצורה מאוד אכזרית, אבל כנראה שזאת הדרך היחידה שאני יכולתי להבין ולגלות דברים. לא, זה היה לי ברור שזה ככה. והבנתי שאני צריך עזרה, שאני מישהו שיהיה איתי שם במקומות האלה וחיפשתי ומצאתי. ודרך זה, דרך העבודה המשותפת, הגעתי ואני עדיין מגיע, כמו שאמרתי, לכאבים עמוקים, מודחקים משחר ילדותי, עוד לפני שהיה דיבור והיה זיכרון, לפני שדיברתי ולפני שזוכרים דברים ממש. ושם היו שחרורים רגשיים מאוד מאוד חזקים, ושם הלב נפתח. ממש יש לי הרגשה שהלב, משהו, אוקיינוס של הכל, אוקיינוס של כאב, אוקיינוס של כאב ואוקיינוס של אהבה. זה כאילו... שני אוקיינוסים שונים או אותו אוקיינוס? אני לא יודע, כי את האוקיינוס של הכאב, אני עוד לא בטוח שנכנסתי אליו. היה תקופה שנורא רציתי, הרגשתי שאני מתאבל. שיש לי כל כך הרבה דברים שאיבדתי את הביטחון שהגוף הזה הוא חזק. איבדתי את היכולת להיות עצמאי, להתפרנס, המון דברים שהיו לי מובנים אליהם ותמכו. נולדתי מחדש לעולם עם המון חולשה. הייתי מאוד חלש ותלות וחוסר עצמאות, וחיבקתי את זה. אבל הרגשתי שאני מתאבל והרגשתי שאני רוצה לגעת באבל הזה, באוקיינוס הזה של האובדן, וכשנכנסתי פנימה, הכי עמוק שראיתי זה שיש איזה איזה באר, איזה בריכה כזאת של מים שחורים שאני רוצה לצלול פנימה ואני לא יכול. עד היום לא צללתי פנימה שמה. לא יודע איך. וגם זה נהיה פחות, אולי צללתי בדרכים אחרות, אבל זה כרגע לא נהיה, חיפשתי עזרה בלהתאבל, טקסי אבל וזה. כיום... אתה יודע, אחת ההגדרות של אבל, הגדרה שאני מאוד אוהבת של ג'נקינסון, זה שאבל זאת אהבה למשהו או למישהו שכבר לא קיים. זה כל כך מחובר, הכאב והאהבה כל כך מחוברים.
וזאת התגלית הגדולה שעכשיו אני מגלה, שזה נורא, אני לא יודע, יש אנשים שיגידו שזה פסיכי, אבל בשבילי זה ככה. כל פעם שאני מתרגש ממשהו ובוכה, זה כמעט תמיד מתחיל במפגש עם כאב. כאב שלי או כאב של מישהו אחר, אני יכול בקלות לבכות כשתספרי לי, או אני ארגיש שקשה לך באיזשהו משהו. כן, אני זוכרת. אז הלב נפתח, ואתה פוגש את הכאב. וכשאתה פוגש את הכאב, הוא נמצא בתוך אוקיינוס של אהבה. ויש שם אהבה מתחת, וזה כל כך מרגש להיות בקשר עם האהבה הזאת. ואני מרגיש שזאת אחת המתנות הכי גדולות שקיבלתי מהמחלה הזאת, היכולת לאהוב כל כך הרבה ולהרגיש כל כך הרבה, זה מתנה, זה חדש לי לגמרי. אני זוכרת שסיפרת לי וגם אמרת את זה עכשיו, הדברים שעלו זה דברים עוד מתקופה מאוד מאוד ראשונית, שעוד לא הייתה שפה, ונולדת בקיבוץ. זה אומר הרבה. כן, לא, בישראלים לפחות. אני חושב שכל אחת, אני לא אכנס, כל אחת מהתובנות והתגליות המשחררות, האישיות שלי, הן כל כך אוניברסליות. נכון. זה כולנו, זה הסיפור של כולנו. מקום הילד שלא ראו אותו, שלא באו אליו כשהוא בוכה, ואז הוא תרגם את זה. כל אחד מפרש את זה אחרת. אני פירשתי את זה ההורים שלי לא יכולים לשאת, הם לא יכולים לראות אותי חלש. כשאני חלש הם לא באים. הם באים רק כשאני מלובש, שמח, משחק. זה הפרשנות שלי, אני לא זוכר. אבל העובדה המוחצת היא שפיתחתי, מה מפתחים? כאילו הסיפור שסיפרתי לעצמי, וזה הפך להיות הטראומה שלי, האופן שבו אני פירשתי את זה שההורים שלי לא נמצאים כל פעם שקשה לי, אני פירשתי את זה כי הם לא יכולים לשאת, לא יכולים לראות אותי חלש. ולפיכך אני צריך להיות תמיד חזק. תמיד חזק. ותמיד בסדר. זאת אומרת, לא פגיע, לא בוכה, לא מפחד. וזה הפך להיות שריון הגנה. סגרתי שם. לא הרשיתי לעצמי לפחד, לא הרשיתי לעצמי להיות חלש, לא הרשיתי לעצמי להיות פגיע, ולא הרשיתי לעצמי לבכות. כי זה היה בפרשנות שלי, אני פיתחתי מזה חרדת נטישה. אם ההורים שלי יראו כמה אני חלש, הם ינטשו אותי. ו60 ומשהו שנים, זה החזיק מעמד וזה עבד טוב. אני חושב שזה נורא אוניברסלי. איזה ילד לא הדחיק חלקים פגועים שלו, לא הדחיק ולא מדחיק חלקים פגועים שלו, כי הוא מפחד שלא יהיה אהוב. זה כל כך הסיפור של כולנו. ועכשיו 62 שנה אחר כך, קצת פחות. לא, יותר, אני חושב שזה מגיל של פחות משנה, 64 שנים. הורדתי לך שנתיים ככה, מערוף. יאללה, תורידי. אבל אתה מוצא את עצמך במקום שלפחות יש בו הד וצבע של הדבר. אמרת קודם, אני תלוי, אני חלש. כן. כשאני רואה את זה ככה, זה ממש בסדר. זה ממש בסדר. כמובן שאני שואף להבריא ולהתחזק ולהיות עצמאי ולסמוך יותר על הגוף. כשאתה חווה את החוסר אונים הזה, גם בגוף. זה בסדר גמור. אני אומר לך, לילה, אני מוכן למות. כמה שזה נשמע קשה, יש בי את המקום שמוכן למות. זה יהיה הכי בלתי נסבל לחשוב על מי שאני אשאיר פה, כמובן, זה הכי קשה.
אני מדבר על זה עם הילדים, מדבר על זה עם רוני בוודאי. אבל, אז אם אני מוכן למות, כל השאר זה מתנה. כאילו, כל עוד אני חי, אז זה לא מפחיד אותי. אני אפילו לא חושב על זה. אני חושב מה נכון כרגע. אין לי, המיינד שלי לא הולך לבעיייים, ממש לא. מוכן למות, כל השאר מתנה. אמרת קודם שדיברת על הכימו, דיברת על זה שכשהיית בהוספיס והיית מדי פעם חושב על זה שאתה אולי תחלה, אז לא היית חושב שתשתמש בכימו, אבל תספר קצת על ההתנדבות שלך בהוספיס. זה היה כמה שנים אחרי שהתחלתי לתרגל. למה בעצם? למה התחלתי לתרגל? למה הוספיס? לא, למה הוספיס? אוקיי. עד היום אני לא יודע, אבל כששמעתי שיש דבר כזה הוספיס, שאפשר להתנדב שמה, זה נורא סקרן אותי, ואמרתי, אני רוצה לראות מה זה. אני חושב שבין היתר, כשהתחלתי לתרגל את הדרמה, זה היה בגיל מבוגר, והכל היה נורא חדש לי, והכל ככה בלעתי בכמויות, זה היה כזה התאהבות חזקה, זה היה... תכף נגיע ללמה התחלת לתרגל. אוקיי. קראתי את ספר חיים והמתים הטיבטי, וזה נורא דיבר אליי. כאילו, האפשרות הזאת היא המון דברים. היה רגשה כשקראתי את הספר הזה וואלה, איך שכחתי. כן. כאילו, איך שכחתי את הדברים האלה. זה מעניין, זה ספר שגם עליי מאוד השפיע. הוא היה בין הראשונים שקראתי, אולי הראשון. זה חוויה של הרבה אנשים, זה ספר שעשה שירות. ספר מדהים, מדהים. לסוגי על רינפוצ'ה. כן. ובאיזשהו מקום, כשקראתי את הספר והתחלתי לראות שאפשר להתייחס אחרת למוות, פתיחות נורא גדולה, וסקרנות נורא גדולה, ושהמוות זה רק איזשהו עוד מעבר שעושים, התודעה עושה ממצב אחד למצב אחר. בלעתי את זה, וזה כל כך דיבר אליי, וזה כל כך השפיע עליי ושינה אותי. אני למדתי שעד אז האמנתי שאין שום דבר אחרי המוות. עכשיו אני מאמין שיש דברים אחרי המוות. מאמונה אחת לאמונה אחרת, הכל אמונות. ואז נורא סקרן אותי, ההוספיס. אני חושב שזה במקום אחר, וגם מהרגע שהגעתי להוספיס, אמרתי, אני רוצה להיות פה. וכאילו זה 12 שנים. וואו, 12 שנים. 12 שנים התנדבת שם פעם בשבוע, בוקר. חצי בוקר אחד. ומה עשית שם בעצם? הלכתי ופגשתי אנשים. כן, בכל מיני מצבים של... בכל מיני מצבים של סוף החיים. לא הייתי שם לא על תקן של מדיטציה, ולא על תקן של מורה. פשוט לשבת, לדבר עם אנשים. היו מקרים ספורים שלימדתי, אנשים שמעו וראו. זה היה בעיקר שיחות. היה שיחות וככה לתמוך מה נכון, זה היה לימוד נורא משמעותי בשבילי, ממש. מה למדת? אחד הדברים שלמדתי זה לשים את האגו בצד. We can have more from that. כן. אתן לך דוגמה. אתה בא להוספיס, אתה לוקח את האוטו, מוותר, יום עבודה, אתה עושה לך חצי עבודה, לא פגישות, לא טלפונים, לא זה. אתה בא להוספיס, אתה הולך, אתה דופק מחדר לחדר, יש 18 חדרים בהוספיס, בדרך כלל לא בתפוקה, איך אומרים? תפוסה מלאה. אף אחד לא צריך אותך. או שאנשים עם המשפחות שלהם, או שהם ישנים, או שהם לא מדברים עברית, או שקרה לא מעט פעמים שעשיתי סיבוב ואין קליינטים. אתה בא עם כל הרצון שלך, אני בא ואני... אף אחד לא צריך אותך, יונתן. אז ישבתי, נכנסתי לחדר שלא היה בו חולה, והשכבתי עם מיטה ועשיתי מדיטציה. וזה מה שעשיתי. תרגיע,
תרגיע, איזה יופי, אתה פה ואף אחד לא צריך אותך וזה נפלא. וואו. ואז חצי שעה מדיטציה, ואז עוד סיבוב, אולי כן מישהו רוצה לדבר, ותמיד זה משתנה, כן. ואז פתאום יש משהו נורא נורא רציני וזה, אבל אחד הדברים זה לבוא ולראות כמה אתה מוגבל ביכולת שלך. אתה רק יכול להציע כן או לא, לא תלוי בך. כן. זה לימד אותי הרבה צניעות, הרבה צניעות, אני חושב. אתה רק יכול להציע את הרצון שלך לחיות, כמו כולנו. כן. וכן או לא, כן, מי בדיוק. יודע, כן. מי יודע. כן. אבל אתה יודע, רוב האנשים בעולמנו לא הולכים ומתנדבים בהוספיס, נכון. בטח לא 12 שנה, נכון. שבוע אחרי שבוע. נכון. זאת אומרת, הייתה לך משיכה? כן, אני חושב שבהתחלה זה היה קשור לזה שזה היה איזה סוג של תיקון. אמא שלי נפטרה כמו לפני, הרבה שנים לפני זה, מסרטן, שהיינו יותר צעירים, ולא ידעתי אז את מה שאני יודע היום. ומאוד תמכנו בה, מאוד היינו איתה, אבל לא דיברנו על המוות. דוגמה מאוד כואבת שאני זוכר איתי, לא דיברנו אף פעם על זה, על האפשרות מוות שלה. היינו 3 ילדים שלה, מבוגרים, אני הייתי כשנפטרה בן 27. המוות לא, אף אחד לא דיבר עליו, וזו פסיכולוגיה מעוותת. אנחנו לא דיברנו על המוות, כי מבחינתנו להגיד לאמא שאנחנו רואים שהיא הולכת למות, זה כאילו לוותר עליה. והיא לא דיברה על המוות, כי זה כאילו היא מוותרת עלינו. ואני רק מתאר לעצמי איזה בדידות זה, שכאילו אנחנו נמצאים, יש פיל בחדר, שזה האפשרות שזה, ואף אחד לא מזכיר את זה. ומבחינתי זה לבוא להוספיס, לעשות תיקון. זה כאילו ללמד אנשים שאפשר לדבר על המוות. וזה טוב לדבר על המוות, וזה חשוב לדבר על המוות, ולהתיידד עם זה, ולהתחבר, כאילו, שלא יפריד בין אנשים. אז הרגשתי איזה סוג של תיקון או שליחות, כאילו, שאנשים לא יסבלו באופן שאנחנו סבלנו, אני חושב. כי כשהיית מגיע לשם, היית בודק עם האנשים ורואה אם אפשר לדבר, זה לא הרי... בטח, ברור. אתה כל פעם מאוד רגיש, ומה אנשים חושבים, מה הם מרגישים, והייתי אוהב נורא לשוחח עם אנשים, וככה לשאול אותם, לרדת, לשאול שאלות שאתה לא שואל אנשים ברחוב. כמו מה? מה הכי קשה לך כרגע? זו שאלה שתמיד פותחת. מה הכי קשה לך כרגע? מה הכי קשה לך כרגע? כרגע לא קשה לי שום דבר, אבל אני נזכר כואב לי, אני מפחד ועובד עם הפחד כל הזמן, ברור. כרגע, כשאנחנו משוחחים, אני חושב שהדבר שהכי... אם משהו קשה לי, זה אני לחשוב על המשפחה שלי. על המשפחה, אם אני אמות. אתה נכנס למחשבה הזאת, לא, מה היא אומרת? מה הקושי? אני מרגיש את הכאב שלהם, כמה יהיה להם קשה. כאב שלהם, ואני יודע שהם יסתדרו. ואני יודע שהם יהיו בסדר גמור. יש כל כך הרבה תמיכה בעולם, יש לנו משפחות כאלה טובות. אני חושב שזה הכי קשה כרגע. הכאב שאתה חושב שהם ירגישו? כן, הכאב שהם יעברו בלאבד אותי, כן. כן. אני נשום את זה רגע, זה רגע גדול כאן. כן. דיברת איתי קודם על האוקיינוס של כאב ואוקיינוס של אהבה. אותו דבר. איך הם מחוברים? אותו דבר. הכל כואב לי כי אני כל כך אוהב אותם. זה יושב על אהבה. זה בא ביחד, זה כמו... זה צף בתוך הכאב, צף בתוך האהבה ומתוך האהבה. כאילו...
בגלל שיש אהבה, אז יש כאב. אם לא אכפת לי מהגוף, אז מה אכפת לי שיכאב לו, אבל אכפת לי מהגוף. בגלל שיש אהבה, יש כאב? ככה אני רואה את זה כרגע. כן. תחשבי על כל האנשים שאת אוהבת. וכשלא אוהבים אותך, כמה זה כואב שלא אוהבים אותך. בגלל אהבה. כן. אהבה זה הכל, אה? ככה אני מרגיש שזה המצע, כאילו זה הלב של כל הדבר הזה. ככה אני מרגיש. אולי יש עוד דברים, אבל כרגע זה מה שאני מרגיש. המצע, הלב, כן. החומר הדחיפה הזאת שהחיים דוחפים את עצמם קדימה לחיות. כן. זה גם. כן. אבל כמו שדיברנו קודם על אבל ועל המשפט של ג'נקינסון, שאבל זאת אהבה למישהו או משהו שכבר לא כן. קיים. לגמרי. אהבה קיימת. בוודאי. זה הדבר הנפלא. זה הדבר זה כל הזמן ישנו. רק אני אתן לך דוגמה. כן. הייתי צריך את איך קוראים לה? ביירון קייטי. כן. כדי לגלות את זה, היא עזרה לי לגלות את זה בזמנו. אמא שלי מתה לפני 30 ומשהו שנה. אבא שלי מת לפני 3.5 שנים. אני לא אוהב אותה מילימטר אחד פחות. אהבה. כל פעם שאני חושב עליהם, עולה לי כל כך הרבה אהבה. אז כן, אז הם מתים, אבל אהבה נשארת. כן. כן, זה ענק, זה גם חוויה שלי. כן. סבתא שלי נפטרה, זה היה שוק כזה גדול, אני זוכרת, היא נפטרה, הייתה מבוגרת, אבל בכל זאת במפתיע. אני זוכרת שהייתי בת 30 וקצת, ונסעתי, משפחה גרה בחדרה, נסעתי לחדרה, וכל הדרך, לא הבנתי איך העולם ממשיך כרגיל. לא הבנתי, משהו נורא גדול קרה, מישהו מאוד חשוב, נחסר. ומיד אחר כך טסתי להודו ופגשתי את המורה שלי, והייתי עוד מאוד מאוד מטולטלת. ואני זוכרת ששאלתי אותו, אמרתי לו, But how can it be? Where is she? הוא אמר לי, Where could she go? Where could she possibly go? She went home. אני זוכרת שזה היה רגע כזה שהרגשתי מאוד חזק את חוסר ההבדל. באהבה. וכן, כמובן, אין את הפיזי, ואין את הגוף, ואין את החיבוק, ואין את הקרפלח שלה בסדר. כן. ועוד מלא מלא דברים קטנים שהרכיבו את הסבתא שהיא הייתה בשבילי, אבל המהות, כן, המהות. כן, אני תוהה על המקום הזה, על השיפט הזה, בין כאב לאהבה, לכאב לאהבה, אני שואלת על זה. אז זהו, אז אני מרגיש שזה נמצא תמיד מתחת. אני מרגיש שזה נמצא מתחת. הכאב הוא בגלל אהבה. וכשאתה מתחבר לכאב, אתה יכול להגיע לאהבה. זה לא תמיד קורה. ואני לא אומר פה דברים מוחלטים שכל כאב זה אהבה מוחבאת, ולא, אני לא יודע את זה בכלל. כן. אבל אני אומר שבמסע שלי זה נורא נורא קשור. כמו שאמרתי לך, אני מגלה שהכאב מוביל אותי לאהבה. הכאב, הנה, הכאב פותח את הלב, ואתה מגלה כמה אהבה יש שם. הכאב, כאילו, הלב באופן רגיל, הלב, אני לא מתכוון למכונה. כן, ברור. אבל רובנו מסתובבים בעולם עם לב מוגן, כן. כדי לא להיפגע. כן. אז אנחנו ככה ציניים, ואנחנו סרקסטיים, ואנחנו יודעים, או נמנעים, או מדחיקים. או לא ניגשים לקשר עם אהבה אפילו. כל הזמן, גם אני. כדי לתפקד, אתה... לשמחתי עכשיו, מה ששונה עכשיו, זה שהוא נפתח נורא מהר.
אתה לא צריך שיקרה יותר מדי. אני רואה משהו מרגש, מישהו אומר לי משהו, אז הלב נפתח כי כואב, ואתה מהדהד, ואז אתה מרגיש, פשוט יש שם המון אהבה. אני יכול לאהוב כל בן אדם. אני פשוט נפתח לאנושיות שלו, ואני מגלה את המשותף. זה מדהים. כאילו, אני נגע מסיפורים של אנשים שאני לא מכיר בכלל. ועל אחת כמה וכמה. מה? ועל אחת כמה וכמה אנשים שאתה מכיר. בוודאי, בוודאי. כי זה אוניברסל, כי זה כאילו, זה כולנו שמה. נכון. כן. אתה יודע, זה עולה לי דימוי שאני שומעת אותך מדבר, ממש כמו, הכאב הוא כמו צירי לידה, או אפילו... יפה. אפילו המיילדת. כן. של אהבה שנמצאת שם כל הזמן, רק היא מחכה לצאת. כן. ואולי משהו השונה, ובאמת ההבדל של מה שקרה לך לעומת קודם, או לעומת, אולי אפשר להגיד רוב האנשים, זה שאתה לא רואה בכאב בעיה, אתה לא רואה בו אויב, אתה להפך, אתה מברך אותו, אתה מחבק אותו, גם עם הפחד, כמו שדיברנו קודם. ומתוך הדבר הזה יש איזושהי התמרה, כי תחשוב, אם היולדת תראה במיילדת של האויבת, זה יהיה קשוח. זה יהיה קשוח. קשה יהיה ללדת ככה. ברור. או בצירי הלידה. אני חושב שאני... בחוויה שלי לא הייתה לי ברירה. כאילו... לא הייתה לי ברירה אלא ללכת בדרך הזאת. הדרך הזאת של הכאב והאהבה. לחבק כל כאב. זה כאילו היה... אני לא זוכר רגע שהחלטתי לעשות את זה. אני חושב שהדר... זה הפרי של התרגול. אני חושב שהתרגול ישב כל כך חזק, וכבר היו כל כך הרבה תובנות ב-low scale, ואיך עובדים עם כאב בברך, ואיך עובדים עם כאב במדיטציה. והיה לי ברור שזאת הדרך, וכאילו הכאבים היו כל כך חזקים ששום דבר אחר לא עבד חוץ מי. כאילו... יאללה שלנו. כשאין לנו ברירה, אתה יודע, אנשים עושים כל מיני דברים. כן. אבל אתה בחרת נתיב נכון. כן. מתוך האין ברירה. אין ברירה, אנשים נכנסים למקומות מאוד קשים. כן. ולאו דווקא לפתיחה של... ולכן אני, מתוך זה אני אומר שאיזה מזל שיש לי את התרגול הזה, את הדרך הזאת, כמה חמלה יש לי לאנשים שאין להם את זה. אני חושב שבגלל זה הקמנו את אחד על אחד. מתוך המקום הזה היה לי הרגשה, אולי בגלל זה הלכתי להוספיס. אנשים צריכים לדעת שאפשר דרך אחרת. כאילו, אני גיליתי במדיטציה, מה? הלכתי להוספיס אחרי 5 שנים תרגול. מה ידעתי אחרי 5 שנים תרגול? אבל ידעתי לעבוד עם כאב. ידעתי לעבוד עם פחד ברמה שאז הייתה. והיה לי ברור שזה מכרה זהב. עוד לא כאבתי רבע ממה שהם כואבים, אבל אמרתי, זה אותו דבר, זה חייב להיות. וזה היה איזה סוג, זו הרגשה של... הוא מתבייש להגיד שליחות. כאילו, זה קיבלתי מתנה, אני לא יכול לשמור אותה לעצמי. לגמרי. והנה זה גם מה שאנחנו עושים פה. לגמרי, בדיוק. כמה שנים אחר כך, כמה עומקים עצומים אחר כך. כן. מותק. וואו, נילוש.